יוסף בא הביתה. הם הביאו לו את המתנה לתוך הבית. הם התאספו לפניו על הארץ. הוא שאל להם את שלומם. האם הכל בסדר? האב הזקן שלכם, אשר דיברתם עליו, האם הוא חי? אבינו, העבד שלך בסדר, הוא עדיין חי, אמרו האחים. הוא הרים את העיניים שלו, והוא ראה את בנימין, האח שלו. הם שמעו לו לבער לאחים לבער ולמצרים שאחים עמו לבער. כי המצרים לא יכלו לאכול עם העברים, כי לא זה דבר של תועבה בשביל המצרים. הם ישבו לפניו לפני סדר, הגיעו מן הבכור עד הצעיר. האחים הסתכלו אחד אל אנשי בית מהן. הוא השיג מנות ממנו להם. המנה של בנימין הייתה 5 פעמים יותר גדולה מן המנות של כולם. עת שתו והשכרו עמו. שאלה: מה תועבה בשביל המצרים? תשובה: רועי צאן. שאלה: מה הסדר שהאחים ישבו על השולחן? תשובה: מן הבכור עד הצעיר. כמה ידידות יוסף נתן לבנימין? 5 ידידות.